שלום. יעקב יאשה קדמי, היהודי הראשון שקיבל אשרת עלייה לישראל מבלי שהייתה לו משפחה בארץ, מברית המועצות לשעבר. לימים הפך להיות ראש ארגון נתיב, לשכת הקשר ליהודי ברית המועצות. הביוגרפיה שלו מלאה בפעולות מחאה, כמו פריצה לשגרירות ישראל במוסקבה, התפרצות לשגרירות ארצות הברית, שביתת רעב מול בניין האום בניו יורק, קריאת הדרכון הסובייטי שלו, אני יודע שיש לו על זה הסתייגויות, תכף אנחנו נשמע, וגם הקריאה המפורסמת התנכית שהוא השתמש בה, שלח את עמי. קריאה שצוטטה שנים לאחר מכן על ידי הנשיא האמריקני ג'ורג' בוש האב. Mr. Gorbachev, let these people go. Let them go. Let them go. כקצין בשריון הוא נלחם במלחמת יום הכיפורים באותו טנק עם אהוד ברק ונלחם בחווה הסינית. במשך עשרות שנים פרסום תמונתו וזהותו הייתה אסורה על פי חוק הצנזורה בישראל. הוא כתב את הספר מלחמות אבודות וסייע למיליוני יהודים מברית המועצות לעלות לארץ. יעקב קדמי, שלום. שלום. לשעבר ראש ארגון נתיב, מומחה לרוסיה. מה יכול להיות ריאלי? לאחר שזהותו נחשפה, קדמי הפך לאורח קבוע בתוכניות אקטואליה ברוסיה. יוסי ביילין אמר עליו שאף פעם הוא לא טועה בהערכות שלו. והערב הוא נמצא איתנו כאן בפרספקטיבה, ואני רוצה לומר שלום וברוך הבא, מר יעקב קדמי. שלום, שלום, ברוך הבא. יעקב, בשעה הקרובה אנחנו נשוחח איתך על סיפורך האישי, שאני אגב לא מבין איך עדיין לא עשו סרט מהסיפור שלך, אבל אני ארצה גם לשמוע את הניתוח שלך על המצב הדרמטי שקורה כרגע בין רוסיה לאוקראינה, שלפי הניתוח שלי הוא בכלל בין רוסיה לברית נאטו, תכף אני אשמע את הפרספקטיבה שלך. אבל לפני שנתחיל, ברשותך, יש לי שאלה שאולי תאיר זרקור על האישיות המורכבת והמיוחדת שלך. יעקב, כשהבן שלי, הבכור יונתן, היה בן 6, אני לקחתי אותו להגשים חלום שלי כאבא ושלו כילד ליורו דיסני. אני יודע שכשהילד שלך היה בן 6, אתה לקחת אותו למקום אחר לגמרי. תוכל בבקשה לשתף אותנו בחוויה האישית שלכם? בתחילת דרכי בנתיב, נשלחתי לווינה לעבוד בשגרירות ישראל בווינה. בשבת הראשונה שקיבלנו את הרכב, הבן שלי היה בן 6. לקחתי את הרכב ולקחתי אותו למאוטהאוזן, מחנה ריכוז. כולם אמרו, מה אתה עושה לילד, אתה עושה לו טראומה? אמרתי לו, שום דבר. הוא צריך לדעת לאיזה מדינה הוא בא. והראיתי לו את מאוטהאוזן. ראית את הנורים, ראית את הסיפורים. ובחזרה, בשביל לחסוך את הדרך, עברנו דרך גרמניה. ופתאום ילד מתערר, הוא אומר, אני רוצה פיפי. שרתי את האוטו. הוא מסתכל מסביב ואומר, איפה אנחנו? אמרתי, בדרך לזלצבורג. הוא אומר, אנחנו בגרמניה. אמרתי, כן. הוא אומר, אני לא יוצא מהאוטו. אני לא יורד, אני לא דורך על האדמה הזאת. אני אתאפק עד אוסטריה. ילד בן 6, להזכיר, וואו. הוא התאפק עד אוסטריה, עד שלא עברנו את הגבול, אז הוא יצא, עשה מה שהוא עשה. הוא אומר, הרגל שלי לא יורדת לגרמניה. וואו, הילד הזה, רק נזכיר שהילד הזה שמו שרון, ולימים הוא היה בכיר בלשכת המסחר והתעשייה. הכי צעיר בארץ. אז כמו שאתם מבינים, צופים עיקרים, אנחנו פה בשיחה עם אדם מאוד מאוד מיוחד, שיש לו המון המון ידע, לא רק לגבי רוסיה, אוקראינה, לגבי כל העולם, ואנחנו עומדים לשוחח איתך בשעה הקרובה על המשבר הנוכחי, ומה מתרוצץ בעצם בראש של פוטין? אנחנו מתחילים. תודה שחזרתם אלינו, אנחנו כאן עם מר יעקב קדמי בתוכנית מיוחדת על המשבר באוקראינה, אבל לפני כן, כמו שהבטחנו, קצת הביוגרפיה. יעקב, כדי להבין אותך יותר טוב ואת הכמיהה שלך לעלות לארץ, אני אבקש ממך לספר לי, בגיל 19, אני אמרתי את זה בפתיח, אתה פרצת לשגרירות ישראל במוסקבה. מה זה אומר? מה רצית להשיג בעצם, ומה זה אומר שהתפרצת לשם? בקצה אחד של השער שהשוטר שמפטרל לפני שהוא מסתובב, הוא עדיין המגב. ואז זינקתי לדעת, הוא הסתובב, ניסה לתפוס אותי, לא הצליח.
כשנכנסתי לשגרירות ישראל, פניתי לאנשים, והאיש שפגשתי אותו, הוא היה בעבר איש לח"י, ששירת במוסד, והושאל ממותם מוסד לנתיב, והוא היה נציג נתיב במוסקו. והוא פגש אותי, וכשדיברנו, הסברתי לו שאני רוצה לעלות לישראל, הוא אמר, טוב, אין לך קרובים, הוא אומר, אני לא יודע איך אתה תשיג מהסובייטים אשרת עלייה, בזה לא נוכל לעזור לך. מה שכן, ניתן לך נייר שאם אתה תצא, תקבל יותר יציאה, אנחנו נקבל אותך. אבל אז אני הבנתי שאני צריך להיאבק לבד. והוא כתב, חבל מאוד, בחור חיובי, אני לא מאמין שאני אראה אותו עוד בחיים. וואו. יכול היה להיות קצין טוב בצהר. בסופו של דבר זה היה. בעצם גורשת מברית המועצות ונשללה, ויתרת על האזרחות שלך? כן, לא גורשתי, הם אמרו ששנתיים לקח לנו לבדוק את הבקשה שלך, אתה לא צודק, אבל אם אתה כל כך רוצה, אז תעזוב, יש לך שבועיים לעזוב את המדינה, ולעולם לא תחזור אליה. ב-88 ביולי חזרתי בתור ישראלי עם משלחת דיפלומטית ישראלית הראשונה שנכנסה לברית המועצות. סוג של סגירת מעגל. במידה מסוימת, כן. תגיד, לא פחדת? בכל אופן, אנחנו מדברים על ברית המועצות שסוף שנות ה-60, 67. לא פחדת? תראה, אולי לפני או אחרי, אבל בזמן פעולה לא. אדרנלין. כמו במלחמה, כמו בקרב. תגיד, אוקיי. בקרב אתה לא פחד. בקרב לא פוחדים, אחר כך שהם מבינים, יש פוסט-טראומה, מה שנקרא, אבל אתה לא נראה לי טיפוס פוסט-טראומטי. אני לא הייתה פוסט-טראומה. אוקיי, אז פרצת לשגרירות ישראל, התפרצת לשגרירות ארצות הברית, שלחת את המכתב, הוא הגיע לעיתונים באמריקה, בסופו של דבר קיבלת את האישור לעזוב את ברית המועצות לבדך, עורך עדיין נשארו שם, עלית לארץ, ואז אתה נוסע לארצות הברית ועושה שביתת רעב מול האום. מה הייתה המטרה של זה? ההורים הגישו בקשה לעלייה, תשובה שלילית. נסעתי לארצות הברית והכרזתי שביתת רעב מול האום. שהמטרה היא בעצם שיאשרו את העלייה של הורך על הארץ? זאת המטרה? נכון. שם היו כמה כרוזות ששמתי ילדי, 9 ימים שבתי רעב, ושם היה כתוב באנגלית, free my family, free my people. שחרר את עמי, שחרר את משפחתי. לסובייטים הייתה בעיה, הם לא יכלו להגיד שום דבר נגד. אומרים להם, למה? הבן שלהם בארץ, למה אתם לא נותנים ליהודים לצאת? בסוף הם אמרו לנציג ישראלי באום, שהוא נפגש עם מזכ"ל האום, ומזכ"ל האום דיבר עם הסובייטים, הסובייטים אמרו, אם הוא יפסיק שביתת רעב, תוך שנה אנחנו ניתן להורים לצאת. אני שם לב, לפחות עד עכשיו בשיחה שלנו, שאתה טיפוס שלא מוכן לקבל לא, לא מוכן לקבל לא, לא מוכן לקבל תשובה שלילית, ויותר מזה, גם שאתה מקבל תשובה שלילית, אתה פועל בדרכים לא קונבנציונליות, בוא נגיד את זה בעדינות. עכשיו, בהמשך הדרך, כפי שציינו לפני כן, אתה הפכת להיות, אתה הובלת בעצם את ארגון נתיב, שהיה אחראי על הקשר של יהודי ברית המועצות עם ישראל. תגיד, יעקב, כמה יהודים אתה באופן אישי אחראי על כך שהם עלו לארץ? יש לך איזושהי הערכה? כל מי שעלה ארצה אחרי 88. אז אנחנו מדברים על יותר ממיליון יהודים. מה לעשות? וואו. זה חתיכת תפקיד בהיסטוריה של העם היהודי. אז כל מי שהיה, כולם הגיעו ארצה. כן. עכשיו, מה בדיוק הייתה הפעילות של נתיב? בקצרה. מה הייתה הפעילות של נתיב? אתה כבר, כמו שאמרת, חזרת לברית המועצות עוד לפני שהיא התפרקה, ואיך בעצם גרמתם ליהודים שחיים בכל רחבי ברית המועצות הענקית להתחבר לרעיון הציוני ולעלות לארץ? מה עשיתם? כשאני נכנסתי לנתיב,
כבר הבעיה נשארה בעיקר של ברית המועצות, קצת רומניה. להונגריה זה סיפור אחר. ואז התרכזנו בעלייה מברית המועצות, שכולל הכל, החל מהערכה מדינית ואיזה פעולות מדיניות לנקוט, איך לפעול בקרב היהודים, איך לפעול נגד השלטונות, או מול השלטונות, הרי כל קונטר פרטנר שלנו היה קגב. אתה עבדת ישירות מול הקגב. לא ישירות, אבל הם משחק חתול ועכבר. בשנות 90 יצא לי לדבר עם סגן ראש קגב, הוא נפטר לו מזמן בקוף. איך זה באמת נתפס אצלהם, אצל הרוסים, הסובייטים, האזרחים הסובייטים, שהיהודים הרוסים בעצם עזבו את המולדת? זה לא נתפס אצלהם כסוג של בגידה? במידה מסוימת כן, אבל זה היה יותר מזה, זה פשוט... עצם הגירת היהודים או יציאת היהודים, עלייה לישראל, זו הייתה המחאה הכי קשה ביציבות של המשטר. וככה הם ראו את זה, וניסו למנוע בכל מיני דרכים, כולל מעצרים, כולל הכל. בסופו של דבר הצלחנו ליצור לחץ בינלאומי, שבא על ידי לחץ משני הצדדים. השלטון יאלץ לתת ליהודים לצאת, וזה מה שהיה. תגיד, למה במשך כל כך... לפני שברית המועצות קרסה, זה התחילה עוד בברית המועצות, ואנחנו עזרנו לנסח את החוק ההגירה. כן. תגיד, למה במשך כל כך הרבה שנים, עשרות שנים, למה הדמות שלך והזהות שלך הייתה אסורה לפרסום בכלל? הרי אתה היית פעיל כל השנים האלה. למה אסור לך היה להתראיין או כל הדברים האלה? נטיף הוקם ופעל הרבה שנים במסגרת המוסד, אחר כך נפרד מהמוסד, אבל נשאר חלק מקהילת המודיעין הישראלית. אגב, למה הארגון נקרא נתיב? מה המשמעות של השם? נתיב זה מין דרך כזאת, נתיב ליציאה. במסגרת הפעילות של נתיב, אתם הייתם מגיעים לכל מיני מקומות ברחבי ברית המועצות ומלמדים אותם על יהדות ועל ישראל ואיך להשתמש במחשב אחר כך מאוחר יותר. אני ככה קראתי תחקיר שנעשה על נתיב, ובעצם מכל קצוות ברית המועצות אספתם את היהודים לקבוצות, והיו כמה וכמה מבצעי עלייה של מטוסים. עכשיו אני רוצה לשאול אותך, מצד אחד עשיתם, כלומר באופן ודאי עשיתם מעשה ציוני, פטריוטי, מצווה גדולה להעלות יהודים לארץ ישראל. אבל אני יודע שגם הייתה הרבה ביקורת על העניין הזה, של למה אתם מחליטים שהיהודים צריכים לבוא לארץ, והרבה רוסים, יהודים רוסים שהגיעו לארץ, הייתה להם תרעומת, למה לא פשוט שחררתם אותם ונתתם להם לנסוע לכל מקום, לדוגמה קנדה, לדוגמה ארצות הברית. איך התמודדת עם הביקורת הזו? לא הייתה לי שום בעיה, אמרתי, מי שרוצה לנסוע לקנדה, שיגש לשגרות קנדה ויבקש לשרת עלייה ויפנה לשלטונות הסובייטים ויגיד, אני רוצה להגיע לקנדה. אבל היות וביקשתם לעלות לישראל והודעתם לשלטונות בברית המועצות שאתם רוצים לעלות לישראל וקיבלתם אשרת עלייה לישראל, אז מי שמקבל אשרת עלייה לישראל, ייסע לישראל. מי שרוצה למדינה אחרת, זה לא תפקידה של מדינת ישראל להעביר יהודים מגולה לגולה. לא דרכנו. כן. עכשיו, התפקיד שלכם מסתיים, התפקיד שלכם מסתיים בעצם ברגע שאותם יהודים סובייטים נחתו בארץ, ואני זוכר את זה אפילו בתור... עד לנתב"ג. עד לנתב"ג. עכשיו, אני זוכר בתור ילד אפילו את השנים שבהם... יהודי ברית המועצות היו את גלי העלייה הגדולים, וזה לא סוד שלקח הרבה מאוד שנים ליהדות הזאת להשתלב בישראל. ואנחנו מכירים את הסיפורים שרופאים היו עובדים בתחנות דלק ומהנדסים היו עובדים בניקיון. איך אתה, בתור זה שהביא אותם לארץ, אתה בעצמך אמרת שאתה אחראי בעצם על כל מי שהגיע לארץ, על כל היהודים שהגיעו מברית המועצות, איך אתה... ברמה המצפונית שלך, איך התמודדת עם זה שהבאת אנשים אקדמיים והם בעצם נאלצים לעבוד בכל מיני עבודות מזדמנות? היה לך קשה עם זה? היה קשה ולא קשה, ככה עברה כל עלייה, ומה היה עם עליית היקב? הם גם כן עשו את זה. כל עלייה עברה דרך הלאה.
כל ממשלות ישראל מאז, לא הצליחו בעצם לשחזר את ההצלחה שלך, יעקב, להביא מסות של יהודים לארץ. תגיד, מה הסוד שלך? איך הצלחת להביא כזאת כמות במבצעים מאורגנים, ולמה זה לא עובד היום כבר? א', המצב הוא אחר, ותראה, צריך טוב טוב להבין את המצב. ליצור הזדמנויות, לנצר הזדמנויות, ולראות מה שיהיה. אבל לגבי עוד מיליון עולים, מה שאני אגיד עכשיו, הרבה אנשים לא יאמינו, אבל זה מה שיהיה. אני חושב שתוך 10 שנים יעלו ארצה עוד מיליון, 2 מיליון יהודים, אפילו 3. תוך 10 שנים? מארצות הברית. ההליכים שעוברים על ארצות הברית, היהודים יתחילו לעזוב. אין להם לאן לעזוב עכשיו. רק למדינת ישראל. אולי מישהו יזדנב לקנדה, אבל זה לא... גם קנדה כבר לא מה שהייתה. נכון, אבל יהודי ארצות הברית יתחילו לעזוב. ההליכים שעובדים על ארצות הברית הם הרסניים. יעקב, הכותרות בשבועות האחרונים מנבאות מלחמה באירופה. כל הזמן אתה רואה כותרות, רוחות מלחמה. אבל מצד שני, זה נדמה לי כאילו אנחנו באיזה סרט מתח, שהגיבור פוטין בינתיים לא עושה שום דבר. כמה להערכתך האיום של פלישה רוסית לאוקראינה ב-2022 הוא ריאלי, או שמדובר בעוד פרק של, בוא נגיד, תורת המשחקים של פוטין? ומה האינטרס שלו בכלל? א', אני מכיר אותו אישית הרבה שנים. היו לי הרבה שעות של פוטין. בכל התפקידים שלו. גם בתור הנשיא, גם בראש שירותי ביטחון. גם לפני זה. הכרנו מזמן. אני מכיר אותו היטב. הוא גם יודע את זה. המצב של היום, אין שום סכנה למלחמה בין רוסיה ואוקראינה. אין שום סכנה, אתה אומר? לא. אתה יודע שאתה היחידי שאומר את זה? לא, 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 לא היחידי. שלשום הופיע שר ההגנה אוקראינה, לא רוסי. והוא אמר, אין סכנה למלחמה מיידית בין רוסיה ואוקראינה. הכוחות הרוסים לא ערוכים לתקוף את אוקראינה, ואנחנו לא רואים שום מלחמה בעתיד הקרוב. היום, סליחה שאני קוטע אותך, יעקב, סליחה שאני קוטע אותך, אתה מכיר את פוטין, אבל היום ביידן אמר שהוא מעריך שפוטין יפלוש באמצע פברואר. היום הוא אמר את זה. תראה, אפשר להגיד הרבה דברים על ביידן, הוא לא איש רחה. והוא לא מכיר את פוטין, והוא לא מבין את רוסיה. האמריקאים אף פעם לא הצליחו לחזות מה תעשה רוסיה, מה יעשה פוטין. כל הערכות שלהם התבדו, התגובות שלו היו שונות לחלוטין, בזירות שונות, בצורה שונה, שהפתיעו אותם. המצב של היום הוא, אין היום העימות האמיתי בין רוסיה וארצות הברית. אחרי שפוטין, רוסיה, הציגה 2 אולטימטומים, אחד לאמריקאים ואחד לנאטו. והציגה שם את התביעות, דרישות שלה, מנאטו ומארצות הברית. בדרישות האלה, אם לקצר אותם, היה להחזיר את נאטו ואת האמריקאים למצב 97. כוחות נאטו בבסיסים אמריקאים יוצאים ממזרח אירופה, מארצות בלטיות, 7 בסיסים של חיל האוויר האמריקאי עם המחסנים של פצצות טרמוגרעיניות עזבות את אירופה. והתחייבות של נאטו, שלא רוסיה ולא אוקראינה ולא גרוזיה, לעולם לא התקבלו לנאטו. חוזה חתום עם ערבויות. אלה הם דרישות של רוסיה. ובשנים האחרונות אוקראינה מנסה כן להתחבר לברית נאטו. ברית נאטו קבעה ב-2008
בעתיד גרוזיה ואוקראינה יוכלו להתקבל לנאטו. ואז רוסיה הוסיפה. אלה הם הדרישות שלנו. אנחנו מקווים לפתור את המשבר בצורה דיפלומטית. אם לא, אנחנו מפעיל כוח. המצב הזה בלתי נסבל ולא מתקבל על הדעת שלנו. זאת אומרת, העימות האמיתי הוא. ואוקראינה הוזכרה שם רק פעם אחת יחד עם גרוזיה. תבטלו את ההתחייבות. יותר אין. זאת אומרת, העימות האמיתי בין ארצות הברית ורוסיה. בין נאטו ורוסיה. העימות שהולך ומחריף תוך איום של רוסיה להשתמש בכוח. אוקראינה לא קיימת שם. על מנת להסיט תשומת לב של הציבור, מציגים את זה כי עימות בין רוסיה ואוקראינה, והרוסים אומרים, אנחנו לא מתכוונים לפלוש. אין לנו בשביל מה. בשביל מה אנחנו צריכים לפלוש? אנחנו מדברים על דבר הרבה יותר חשוב בשבילנו. חזרה של נאטו ל-97. התרחקות של נאטו מגבולות שלנו, וסילוק בסיסי טילים שמאיימים עלינו בצורה של יצירת איום קיומי. את זה לא נסבור. כן. למה הם עושים את זה עכשיו? החל מלפני שנה ובשנה שעברה וגם השנה, רוסיה הצליחה להשיג דבר שלא היה. יתרון צבאי על ארצות הברית בתחום נשק אסטרטגי גרעיני. באירופה. רוסיה, בעולם. בעולם? כן. במצב הזה רוסיה יכולה להרשות לעצמה, לאיים על ארצות הברית. והיא מאיימת בצורה מאוד בוטה ומאוד קשה, כמו שאמריקאים רגילים. והיות ורוסיה בתחום הכלכלי, הכלכלה הרוסית היא שונה מכלכלה האמריקאית, הם הצליחו להשיג יציבות, ושכלכלה שלהם לא תהיה פגיעה מסנקציות אמריקאיות, מעיצומים. אולי היא לא כל כך רווחית, אבל היא יציבה. ואז הם אומרים, אנחנו נשרוד. את הסנקציות. היום גם רוסי, גם אמריקאים וגם גרמנים הציגו לרוסים תשובות לאולטימטום. הרוסים כבר קיבלו. כן. מנאטו בברוסל ומשגריר אמריקאי במוסקו. לא יודע מה שכתוב, הרוסים לא פרסמו את זה עדיין, וגם אמריקאים. הדלפות אמריקאיות, לפי מה שאם, אם הן צודקות, אלה לא תשובות על מה שרוסים דרשו. וניסיון ללכת לקראתם באיזשהם תחומים זניחים לחלוטין, לא מהרשימה שהרוסים הציבו. הלוח זמנים של הרוסים הוא כזה, מרגע קבלת התשובה, החל מהלילה, עד שבוע הבא הם מגבשים מה תהיה התגובה. הלילה, רק אני אגיד, אנחנו מקליטים את השיחה ביום רביעי. כן. הם מחליטים מה צריכה להיות תגובה. זאת אומרת, האם יש הצדקה להמשיך מסע ומתן באיזשהם תחומים, או שצריך לעבור לשלב הבא. עכשיו, זה לא משנה באיזה מידה רוסים צודקים או לא צודקים. הנחת עבודה שלהם שנאטו ב... פריסה הנוכחית זה איום קיומי על רוסיה, וזה צריך להשתנות. שבסיס חיל האוויר, נאטו, עם F-16, באסטוניה, 5 דקות טיסה מלנינגרד, 10 דקות טיסה ממוסקו. הם אומרים, אתם אומרים שזה לא מאיים עלינו? כן, זה הכל מתוך העיניים שלהם. סכום לאחרים. אבל אין תקדים לזה, הם אף פעם לא, נאטו אף פעם לא, כל המהות שלה היא לא התקפית. היא לשמור מפני ברית המועצות. נאטו רואה את ברית המועצות וסין כאיום אבל לאירופה. ברית המועצות, אבל ברית המועצות, אבל ברית נאטו לא קיימת. ברית ורשה לא קיימת. הצבא הרוסי יצא מגרמניה. נכון. זה לא צבא רוסי שיושב בברלין.
זה לא 40 דיוויזיות. אז מה שאתה אומר שבכלל ברית נאטו הפכה להיות לא רלוונטית היום בכלל? ברית נאטו הייתה צריכה לעצור צבא סובייטי, צבא אדום, שלא הגיע לאוקיינוס האטלנטי. היום צבא אדום לא מאיים ולא מתכוון להגיע לאוקיינוס האטלנטי. כן. אז כאילו ברית נאטו בעצם הפכה להיות חלק ממאזן האיומים העולמי. עכשיו אני רוצה רגע לקחת את זה צעד אחד קדימה, לשאול אותך, כי הזמן שלנו פשוט אף, ואני יכולתי, אני יכול לבלות איתך עוד הרבה שעות של להקשיב לך, כי זה פשוט מרתק, אבל אני רוצה רגע לקחת את זה צעד אחד קדימה, ברשותך. אתה, הניתוח שלך בעצם אומר שמדובר באיום שלא יתממש כי אין לו אינטרס. אין לו אינטרס, אתה אומר, להיכנס לאוקראינה, לפוטין, זה הכל חלק ממהלכים שאמורים להשפיע על ביידן ועל ברית נאטו לסגת. אוקיי, אני מקבל את זה. תגיד, מתי פעם אחרונה פגשת או דיברת עם פוטין? אם אפשר לשאול, אם תהיה מוכן לענות על זה? לא פגשתי ישירות אותו מ-2002. אבל בוא נגיד, הוא יודע כל מה שאני אומר. מדווחים לו כל הופעה שלי בטלוויזיה. גם שיש במילים שלי ביקורת קשה עליו ועל השלטון שלו. הוא יודע. פוטין הוא ידיד ישראל, נכון? הוא ידיד ישראל, הוא בעדנו בגדול. תשעת העולם שלו. תפיסת העולם שלו כלפי ישראל היא קצת נראה נשמעת מוזרה, אבל אני יודע שזו. לעולם יותר רוסיה לא צריכה לא להיכנס לעימות עם יהודי ומדינה יהודית. לא לחזור לשגיאות שעבר. זו התפיסה שלו. כן. אני שמעתי תפיסות שלו עוד באמצע שנות 90. נפגשתי איתו לפני שהוא היה ראש שירותי ביטחון, שהוא היה ראש שירותי ביטחון, שהוא היה נשיא. היו לנו הרבה שיחות, מה שנקרא, גלויות וכנות. כן, והוא גם שחקן שחמט עולמי, לפי מה שאני קראתי עליו. תראה, הוא לא פוליטיקאי, הוא מתחום אחר לגמרי. הוא מתחום הרבה יותר רציני, הרבה יותר שקט, פחות פומפזי. בסדר, הוא קצת השתנה מאז שהכרנו אחד את השני, אבל היסוד זה אותו יסוד. קצין יהודי מעולה, גייס מעולה, מפעיל סוכנים מעולה, זה בסדר. יעקב קדמי, יש לי כל כך הרבה שאלות נוספות אליך, ואני אבקש ברשותך להזמין אותך שוב לעוד שיחה, עוד ככה שבועיים, שלושה, שנוכל להסתכל באמת על הערכות שלך ולראות את מבחן המציאות. ואני רוצה מאוד מאוד להודות לך. היה מרתק לשמוע אותך, ואת האמת קצת נרגעתי. קצת נרגעתי. היינו בטוחים שעומדת לפרוץ מלחמה כל רגע. מלחמה לא, בגלל ש... ארצות הברית לא מוכנה מבחינה צבאית להיכנס למלחמה עם הרוסים, והרוסים יודעים את זה. למלחמה כמו לטנגו צריכים שתיים. יעקב קדמי, תודה רבה לך, והמשך ערב מצוין בישראל. תודה רבה. תודה ולהתראות. להתראות.